שלום לכם, מה שלומכם? במפגשים הקודמים קראנו ביחד את השירים של נתן אלתרמן, ירח, ואת השיר של אביב גפן, אור הירח. ובעוד ששם אנחנו פגשנו בשיר הראשון של אלתרמן איזושהי בדידות עמוקה שנפטרת בעזרת הירח, אבל בין האדם לבין עצמו. ובשיר השני של אביב גפן ראינו דווקא איך הירח הוא זה שמחדד את הבדידות. יש המון אנשים, ממש הפוך מהשיר הראשון, אבל כל האנשים האלה רק מחדדים את הבדידות אחד של השני, הם לא מצליחים לעבור מאדם לאדם, הם לא מצליחים ליצור את המפגש הזה. השיר שנקרא היום ונשמע היום, יש בו מפגש מאוד עמוק ומאוד אינטימי שאור הירח מאפשר. השיר הוא של ערן צור, נקרא בלילות של ירח מלא, יצא לדעתי בשנת 2000. אני מציע, קודם כל, אני מניח ומקווה ששמעתם את הגישור ששלחנו לכם, ואני מציע לכולכם ללכת לשמוע את הפודקאסט שיר אחד, שבו רן צור מתראיין ומספר על התהליך של הכתיבה של השיר. זה שופך הרבה אור וככה מעניין, גם מבחינה מוזיקלית וגם מבחינת הכתיבה. בכל אופן, אנחנו כאן ננסה להתבונן במילים, וגם נתייחס אל הדברים שעלו שם בפודקאסט בהתבוננות שלנו בטקסט. אז השיר הזה פותח במוסר מידע, כן? מתי האירוע הזה מתרחש? בלילות של ירח מלא. ומה שקורה בזמן הזה, רואה אותך לידי, שוכבים על המיטה בחושך, כל החלונות פתוחים. האור מאיר אותנו כסוף וחלבי, ואז הוא מתאר מה הוא רואה באור. הנה הפנים שלך, הנה העיניים, הנה החיוך האצילי, הנה הפחדים והנתק, הנה דאגה אליי, והנה שמחה, כי אנחנו כאן ביחד. אז קודם כל יש כאן פתיחה מעניינת של משהו שחוזר על עצמו, נכון? הוא לא אומר בלילה של ירח מלא, איזשהו לילה, אלא בלילות. זה איזשהו אולי מין טקס או משהו שחוזר על עצמו בכל פעם שיש ירח מלא. ומה שתפס אותי בטקסט, שהוא מתאר איך הם שוכבים על המיטה וכל החלונות פתוחים. ואני חושב שהחלונות הפתוחים בעצם הם אלה שמאפשרים לאור של הירח להיכנס לתוך החדר ולהאיר את הזוג ששוכב על המיטה בחושך ובעצם לראות אחד את השני. והאור של הירח המלא בעצם, החלון הפתוח בעצם יוצר את המעבר בין מה שקורה עכשיו לבין המעבר. כן, ההתרחשות של הרגע הזה מוארת במשמעות שמגיעה מרחוק, ששופכת אור כסוף וחלבי שהוא מביא לטוב דווקא. ואיך אני, למה אני אומר את זה? כי מה שגם תפס אותי בתיאור, שהתיאור לא הולך לתיאור פיזי, כשזוג שוכב על המיטה בחושך, אלא הוא רואה שם דברים אחרים. הוא אומר, הנה העיניים, הנה החיוך האצילי, והוא מתחיל לדבר, הוא רואה בעצם את הפנימיות שלה באור הירח הזה. הוא רואה את הפחדים ואת הנתק שהיא אולי חובה בינה לבין עצמה. הוא רואה את הדאגה אליו, הוא רואה את השמחה על עצם הביחד. וזה דבר שהוא מיוחד, כלומר, אולי זה כזה קצת לאנוס את הטקסט בשביל התמה שאנחנו מנסים לומר, אבל אני חושב שיש כאן איזשהו רגע מיוחד שנוצר בזכות החלון הפתוח, בזכות זה שלא הכל נשאר סגור בתוך החדר, אלא יש איזשהו קשר למרחב יותר גבוה, וזה מאפשר דווקא זה מאפשר את האינטימיות בין המשורר לבין מי שהוא כותב אליה. ואז מגיע פזמון יפהפה,
יש לנו אהבה, היית מאמינה, אחרי כל המדבר הזה, איזו נחמה. כן? יש פה ממש הכרת הטוב, והבנה גם מה המצב האחר. כלומר, יש כאן, זה לא מובן מאליו בעיני מי שכותב את השיר, זה לא מובן מאליו בשבילו המצב הזה. הוא אומר, וואו, אחרי כל המדבר הזה, תראי מה יש לנו, תראי למה אנחנו זוכים כאן. ואז מגיע הבית שני שבעצם קצת יכול לטלטל אותנו ולהפוך את ההבנה שלנו בבית הקודם. בלילות של ירח מלא, דמיון הופך למציאות. כמעט שאפשר לגעת דרך זיכרון בדמות. אני יודע, נכון, את לא שלי. אבל עכשיו בחושך את איתי וחוזר לפזמון, יש לנו אהבה. בעצם מה שהוא אומר כאן, שהוא בעצם גורם לנו לשאול, רגע, מה שתיארנו בבית הקודם, האם זה היה דמיון? או האם זה אולי תיאור של לילה אחר? כלומר, האם מה ש... כי הוא אומר, דמיון הופך למציאות, כמעט שאפשר לגעת דרך זיכרון בדמות. אז האם בעצם מדובר כאן על לילה אחר של ירח מלא, שבו הוא אמנם נמצא לבד, אבל הוא מצליח לראות ולחוות את כל הדבר הזה מחדש, או שגם כל מה שהיה בקודם, זה בעצם רק אצלו בראש, רק אצלו בדמיון. זאת שאלה שעולה מהבית השני. אני לא אגלה לכם את הסיפור של כתיבת השיר, שהוא מספר בפודקאסט שתלכו לשמוע, ושם הוא לוקח לכיוון אחד, אבל אני חושב ששני הכיוונים הם מאוד מאוד נמצאים כאן. בכל אופן, אבל כך או כך, יש, גם אם זה בן אדם בינו לבין עצמו, שבעצם הכל רק בראש שלו, וגם אם זה בזיכרון, יש כאן אפשרות של בן אדם לאינטימיות מאוד עמוקה בתוכו. גם אם הוא מדמיין את זה, וגם אם הוא נזכר ומשחזר איזשהו אירוע שהיה, יש כאן רגע של אהבה, יש כאן רגע של נחמה, שהאדם יכול להעניק לעצמו גם בעצם הזיכרון. והנקודה הזאת של האור הירח, כאור שממלא בכסוף וחלבי, ברקות, באיזשהו אור של חסד, את החדר החשוך, אפשר להתחיל לדרוש את זה כמובן, על זה, אני לא אעשה את זה, אבל אני לא אלך לשם, אבל אני חושב שזה נקודה מאוד מאוד משמעותית, שלא הייתה עד עכשיו, אולי הייתה קצת בשיר הראשון, אבל הייתה בן אדם לבין עצמו, ופחות במפגש עם בן אדם אחר. והנקודה הזאת גם תלך ותתחזק בטקסט הבא שאנחנו נשמע, בשיר הבא שבשבוע הבא בעזרת השם נפגוש, השיר ירח של שלמה ארצי, שהירח יש בו גם הרבה נחמה, לא רק בדידות ולא רק תוגה ולא רק התחדשות, אלא ממש נחמה שהוא יכול להעניק במצב הזה של העלתה, באור הרך הזה שהוא מביא לחיים שלנו. ניפגש.